השמחה היא ברכה, כתבה ריקי זקן. השמחה היא ברכה לי ולך. השמחה היא הצלחה. כך יום טוב בשתי ידיים, אוף אל השמיים, כי יש לך כנפיים. היום הגשמת חלום. אור עלה ונגמרה האפלה, והשמחה עולה עד השמיים, אוף, כי יש לך כנפיים. כך שמש ליום סוער, תזכור להתגבר, כך רוח לפזר, לשכחה, השמחה היא ברכה, לי ולך. יש לך כנפיים, היום הגשמת חלום.